on chord you see G of G D M A M C G of G D M עכשיו זה חשוב לי הסינקופה בפזמון שימו לב עוד פעם אקורדים זה C G D M A M C G ו D M עכשיו אני עושה את זה בקצב 3 and 4 G of G שהאקורד בא עם השירה לפני הביט. Dream of California, Asia. יותר לאט. שוב, שימו לב לזה.